ירבו ימיך ויוסיפו לך תביא את הקוף, תביא את המים. יש מטור. לא, לא עם היד. לא ביד. בוא תרים אותו הנה. או, בוא. זה ארוך מספיק, יש שיעור? אמרתם כל לחי רבי שמעון בר יוחאי, אמרתם כל לחי רבי שמעון בר יוחאי, אלוהים קדוש הוא וחי נו, בוא סרטוב, סכולה מצווה אדוני כל חי רבי שמעון בר יוחאי, אמרתם כל לחי רבי שמעון בר יוחאי, אלוהים קדוש הוא וחי ברוך הוא מבני עליון חי נספר את זה בזמן אורי הדיבה בסדר, שים אותו. עכשיו, מה עם הסוכריות האלה? מה עשיתם? כך? לא, אין לי כוח. מה? כל יום נזרוק סוכריות? מה זה אלה? תחזיר. תחזיר אותם. נו! מה אתה רוצה? שלום בחלנו, אישה שלום בחלנו. זהו? גמרנו את העבודה הזאת, שלב א', עכשיו שלב ב'. בסימנה טבע בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ברוח אלוהים מרחפת על פני המים. אומר בראשית ברא אלוהים, התחילה התורה בבית. למה בבית? איפה א'? השמי. כן. איפה עוד א'? הראשונה בבית. לקח אותה שמי. אז אומר שאדם ידע כמה שנלמד תורה וכמה תורה אהובה. נו, איך היה שמחת תורה? יפה היה? מצוין, מה זה? רקדנו, שרנו, שמחנו, שמחת? וקפצת לגובה? אם קפצת זה בסדר.
אם לא, אני אקפיץ אותך עכשיו שבע פעמים. אז בתורה צריך לשמוח בה, כי היא אהובה, היא חביבה לנו. חמדה גנוזה, ככה אומרת הגמרא. המלאכים אומרים לקדוש ברוך הוא, אז היא נתן אותה לנו, ואנחנו שמחנו בה. אבל תדע שאפילו א' עדיין אנחנו לא יודעים. אז מתי נלמד א'? בעולם האמת. כשיבוא משיח, שרדואן יחנק, ייכנס לו איזה פלח של רימון בגרון, ורוהני יאכל קצ'קבל ויבלע את הלשון, ופוטין ייפול מהמטוס, אבל המטוס יישאר שלם, שהוא לא יפקה, אבל הוא לא. ומה יהיה עוד? וכל הגויים, חלס, רחו, בעזרת השם. אז הקדוש ברוך הוא יגלה לנו תורה מתחילה באלף, עולם האצילות, זה האלף. דבר נוסף, ידוע שהתורה כשהגיעה, כך אומרת הגמרא, כך מובא במדרש, וכך מובא בזוהר, ובהרבה מקומות, שבא הקדוש ברוך הוא לראות העולם, באו האותיות א' ב' בסדר הפוך, תשרק, יענו תו, שין, רש, קוף, בתור. וכל אחד אמר בי תברא את העולם, ואמר איזה סיבה, והקדוש ברוך הוא ענה להם מה שענה להם. סוף עד שאות ב' הגיעה, אמר לה בא נברא את העולם שברוך. עמדה א' מהצד, אמר לה הקדוש ברוך הוא, א' א', למה את לא מדברת? אמרה, אתה נתת כבר את התורה לבית. אמר לה, אני אתחיל עשרת הדיברות, אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, זה מתחיל באלף. בגלל ששתקת, עשרת הדיברות התחילו בך. אז למה לך הפוך? שיבוא אלף, אחר כך בית. למה צריך לבוא מטף ואחר כך שין? אלא תרצו, ידוע שהעולם נברא בדין. בראשית, ברא אלוהים. אתה שומע, אלוקים זה דין. אבל הוויה זה רחמים. ועד מתי זה היה דין? 32 פעמים אלוקים נזכר, מעשה בראשית לב, כנגד לב שיניים. למה השיניים זה דין? כי השיניים צריכות לטחון, טוחנות, והן מבררות את האוכל, החלק הטוב שבאוכל נכנס לדם ולמוח וללב ולכבד ולאיברים החשובים, והפסולת הולכת, אתם יודעים לאן, ללוס אנג'לס, כי זה מתחת לזה. והנה עכשיו רבים על זה ראשי העיר, מי יהיה האחראי על הביוב ועל המשמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. השם אלוקים הוא דין, הוא עוצר. למה היה צריך לברוא את העולם בדין? מפני, תאר לך, אם הייתה השמש מאירה בעוזה, היינו מסתנברים, לא היינו רואים בעיניים. אם היה תורה, היית שומע תורה בלי סוף, לא היית יכול לספוג שום דבר במוח, המוח שלנו מצומצם. אי אפשר, אתה תיקח ילד כעת, תגיד לו את כל התנ"ך בעל פה, יצא למשהו? תגיד לו א', אחר כך ב', ולאט לאט, עוד ועוד ועוד, צריך הגבלה. בכל דבר בעולם, הגבלה. לכן התחילה התורה בעניין של אלוקים, שזה דין, שיהיה אפשר לסבול. בזוהר הקדוש כתב, למה התחיל ב', ב', נקודה בהחלה. תראה, יש במסורה, אנחנו, יש לנו ספר תורה, יש לנו חומשים. בחומש שלנו יש חומשים בסדר, כמו החומש שביד שלי, יש שם בית גדולה, גם בזה יש סיבה, ובתוך הבית יש נקודה. זה לא עניין של דגש או רפא, אלא נקודה בתוך ההיכל, כך לשון רבי שמעון. בראשית בית, נכון שמאי? טוב, שאתה עונה לי, נקודה בהחלט. נקודה בתוך ההיכל, מה זה? מה התכוון רבי שמעון? אלא בית זה בית.
והנקודה זה החוכמה. עכשיו, אדם, איך מקבל חוכמה? אי אפשר לתאר מה זה חוכמה. חוכמה זה הבזק של שנייה. עכשיו, פעם יש קושייה, או יש איזה פסוק בלתי מובן. פתאום בא לך זיק של רעיון, כמו ראש זיקה. ואחר כך אתה לוקח ומצייר ומתאר אותו, זה נהיה בית. אז הנקודה זה החוכמה. ראשית, חוכמה יראת אדוני, שכל טוב וכל עושיהם. זה הנקודה, זה חוכמה. זה אותיות שבשם הוויה. אחריה יבוא כבר ציור של בית. אז זה בית נקודה בהחלט. מה רוצה לומר? רוצה לומר, הזוהר תדע, יש חוכמה, אבל מתי אתה תזכה לחוכמה הזאת שתדע אותה ותתאר אותה ותבאר אותה שיש לך היכל? מה זה היכל? יראת השם. ראשית חוכמה, יראת השם. אם אדם יש לו יראת השם, יש לו חוכמה. אבל כמה שיהיה חכם, בלי יראת השם לא שווה מאומה. לכן רבי אליעזר בן יעקב אמר, אפילו אם היה אדם חכם הכי גדול בעולם, אבל בתורה, אבל אין בו יראת השם, נבלה טובה הימנו, שנאמר, ואם ניבלת בהתנסה, ככה חמור. לכן, דבר ראשון, יראת השם. זה האות ב' בא לרמוז לנו, תבנה לך בית, כלים, לספוג את התורה, כי התורה היא מאוד קדושה. היא צריכה כלי קדוש, לב טהור, מוח נקי, גוף טהור ונקי, וכן על זה הדרך. ידיים נקיות בשעה שלומד, ספר קדוש, וכן על זה הדרך. אז זה בית נקודה בהחלט. הנקודה זה החוכמה, האות בית זה היראת שמיים. זה המעשים. זה פחות או יותר, יש אולי, אני לא אגזים אם אומר, למעלה ממאה ביאורים למה התורה התחילה בבית. אחד הביאורים, בית מרמז, זה ביטחון. מה זה ביטחון? לא שר הביטחון, זה שהוא עצמו. איבט, שמשמור אותו ויחזיר אותו בתשובה. ושיצליח למגר את ה... נראה. שיצליח מגר. אם הם יחזרו בתשובה, ימגרו אותם, את הרשעים האלה. מה זה ביטחון? ביטחון הם בוטח בשם יתברך. בוטחים באדוני כהר ציון, לעולם לא ימות. ירושלים הרים סביב לה. וכן על זה הדרך. זה ביטחון, שאני בוטח בשם עד הסוף. ולא ידאג משום דבר בעולם, לא יפחד. ברגע שאדם פחד מבשר ודם, זה מראה שאין לו ביטחון בשם. ומה זה ביטחון? זה עוד בית. איך כותבים עוד בית? ידוע, כך כתב הזוהר, וזה הביא אותו הרמק, עליו השלום. שמות האלף בית נמסרו למשה רבנו בהר סיני. א', אתה לא אומר א', או אבא, היום אומרים א' זה אבא. השאלה מי אבא, מה אבא מתכוון. א', אתה אומר, א', למד פה. כמו שאמר רבי עקיבא, אמת, למד פיך. הדבר אחר, פיך למד אמת. זה אלפה ביתה דרבי עקיבא. ספר נקרא אותיות דרבי עקיבא. לכן זה הדרך. בית, יש לו בית יות תף. איפה יש עוד את האות תף? ומה עושה האות תף פה בתוך בית? אם נסתכל, המילוי של הבית זה תף יוד. 410. גמטריה קדוש. שוב, אנחנו עוזרים למה שאמרנו. אדם צריך שיהיה קדוש וטהור כדי לזכות לתורה. אז התורה התחילה בבית, עוד בית פשוטה, אבל במילויה יש יוד תף. יוד תף 410, קדוש, קוף 100, ושין 300, 400, נכון? ודלת ובב, בואי נתקן אותי אם אני טועה. דלת ובב זה 10, נכון? 410, קדוש. מה העניין של קדוש? אנחנו עם ישראל קדושים בשלוש קדושות. תראה, עושים קדושה, קדוש, קדוש, קדוש. שלוש עולמות אנחנו עולים, כל אחד מקפצים, דלגים ברגליים. וכן בברכת הלבנה, שאנחנו יכולים להביך. כך אם מרקדו אחרים כנגדנו, מקפץ שלוש קפיצות.
זה קדוש, קדוש, קדוש. יש שלוש פעמים עוד תו באלף בית. בואו נבדוק, נעשה סקר, מאלף ועד תו. איפה העוד תו נמצאת? במילוי, אני לא מדבר בתו העיקרית. בתוך מילוי האות, יש לך בבית, אחר כך יבוא בחט, אחר כך יבוא בטט. הלאה אין לי. יש עוד תו שהיא שלה, היא העוד תו עצמה. אבל מילוי, מה? אבל אני צריך יו תו, אתם צודקים. אבל אני צריך יו תו שזה גמטרי הקדוש. אמת, כמו שאמרת. אז אני צריך יו תו שיהיה קדוש. להראות שהאדם צריך להיות קדוש בשלוש קדושות. מה הם? בית זה האיש והאישה. שניהם יהיו קדושים וטהורים, ישמור את כל המצוות ואת כל ההלכות של הטהרה והקדושה. ככה יבוא להם בן קדוש. כמו שמובא בזוהר החדש בראשית על הפרשה שלנו, מובא שם רבי יוסף בן קסמה, פעם אחת הגיע לאיזה כפר בצפון, רחוק, רחוק, אפילו אחרי לבנון. אז לא רק פלסטין בלדנה, גם לבנן בלדנה. אז הוא הגיע לכפר קרדו. ואז הם ראו תמיד חכם, ראו איזה זוג, היו צדיקים, יש להם קרמים, יש להם שדות. שאלו אותו, רבי, בוא'נה, מה קרה לך היום? הלו! שב, בוא לידי. לא, אתה לא רוצה לבוא לידי? טוב, נביא לך סוכריה. תראה, הוא בא. מה? אתה, מה הבעיה? אם הרב אומר, נשאיר את הרב, אני יושב. לא, זה לא יפה. לא יפה, יושב פה. יושב פה. אז בקיצור, הוא הגיע לכפר קרדו. מה זה קרדו? צפון. קרדו לשון חושך. הצפון זה הרי החושך. הגיע לכפר קרדו, והנה, רואה שם, בכפר קרדו, כך, הנה, אני הבטחתי לך סוכריה, כך. צריך לקיים, לא רק להבטיח. אז הגיע, תאכל אותה בשבת, בסדר? כן. זה יהיה משהו משובח. הגיע לכפר קרדו, והנה, לקחו אותו איזה זוג, אמרו לו, בוא אלינו. יש בית אצלם, פללו, תפילה, מנחה, ערבית, קבלת שבת, הכל. אכלו, איזה יופי, היה דגים, היה מרק, היה בשר, היה ממולאים, הכל היה. והנה, סיימו את התפילה, את הסעודה, ראה את האיש עומד בפינה זו, והאישה בפינה זו. אבל מה אתם עושים? פללים. מה מתפללים? פללנו ערבית, מה אתם עכשיו שחרית? עוד לא הגיע, עדיין תחילת הלילה, 11 בלילה. אמרו לו, לא הרב, אנחנו עוד לא זכינו לבנים. אנחנו מתפללים שאינו בנים צדיקים. עמד וברך אותם. וכן היה שזכו לבנים צדיקים, ואחר כמה שנים בא לשם, והיו להם בנים שלמדו איתו תורה, ואז הוא אמרו והבנים בהתחלה, לא, הבן לא רצה לגשת לרב. אמרו, תיגש לרב, אמר לו, הרב שלי אמר לי, לא לכל אחד ניגשים, רק מי שהוא ירא שמיים. והוא זה. אז ניגשו אליו, הריחו בריח, בריח של הרב, אמר זה יש לו ריח גן עדן. וקיצור, קיבלו אותו, והכל היה בסדר. זה עוד בית. וכן גם למדנו מאיפה? למדנו אצל רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול, שהוא עוד לא נולד, ואביו היה כהן, אלישע. ואשתו לא הרה, עובר 7 שנים, אמרה לו, למה אנחנו בלי ילדים, אתה כהן גדול ואתה מתפלל על כולם, כולם נפקדים, ורק אני לא. אמר לה, הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה טהורים, שיבוא לנו בן בטהרה. התחילה להתפלל השם. אומר המדרש, מדרש חנוך, הלכה לטבול, איפה? בנהר. יצאה משם, פגעה בה מצורע, חזרה. לא שכך צריך, אבל היא החמירה. יצאה, פגעה באיש מהילים, חסמו. חזרה עוד פעם. יצאה, פגעה בערל, יעני נסארי, מסיחי, חסמו.
וחזרה עוד פעם. יצא, פגע בה כלב. עוד פעם חזרה חמור. חזרה סוס. וכן עזה 9 פעמים. פעם העשירית פגע בה איזה איש צבא. עוד פעם. אמר הקדוש ברוך הוא למ"ט, ענייה זו מסכנה סובלת, לך תקבל פניה. ירד מ"ט. עכשיו היא רואה את מ"ט, חשבה עוד פעם, בא בן אדם, אמר לה, לא, אני מלאך, שלוח מהשמיים, הקדוש ברוך הוא שלח אותי. התארי בבן קדוש שישרת בבית המקדש 11 שנה. כך היה רבי ישמעאל, רבי ישמעאל בן פבי, שהגמרא מביאה עליו. ואז יצא רבי ישמעאל, ומ"ט היה סנדקו, תראה בספר פרקי דרבי ישמעאל, הוא מתאר שם איך היה עולה בלילה, מגיל 13, היה עולה למרום, הוא מדבר עם מ"ט, ומ"ט, הוא חנוך שנקרא אותו השבת, הוא היה מלמד אותו תורה, והוא היה הסנדק שלו, וכמה זה, מה ראינו? כמה חשוב. לעומת זאת, אומר המדרש, בוא תראה, מעשה היה ברבי זרע, רבי זרע יום אחד היה הולך בדרך, וראה איזה ערבי אחד זקן בן 90+. והנה ראה אותו מרים 10 שאים. כמה זה 10 שאה? השאה 6 קבים. קו יוצא בערך 1.280 קילו בערך. בקיצור זה יוצא בערך 90 קילו. מרים על הכתף. מסתכל, אומר, זה זקן בן 90, מרים 90 קילו. אומר לתלמיד שלו, זה שמע הגוי הזה. אמר לו, מה אתה מדבר? אני שהייתי צעיר 400 קילו הייתי מרים. זה עכשיו אני זקן, אני לא יכול להרים הרבה. אמר לו, איך? איך אתה קיבלת כזה כוח? אמר, איך? מה הסמום? אבא שלו ואימא שלו, לפני שהביאו אותו לעולם, התפללו והתפללו, יהיה להם בן חמור, חמור, חמור הכי גדול, נושא מסעות, מסעית, שיש לה 24 גלגלים. זה מחוץ לרזרבים. והוא היה, אתם לא ראיתם אותי שהייתי צעיר, אני עכשיו זקן. אומר, תראה, בין גוי לבין יהודי. מה מתפללים ההורים? מה הם רוצים? מה הם מקווים? מה יצא להם? איזה בן? ככה יוצא. זה עוד ב'. אחר כך יש עוד ט'. זה היה 9 ירחי לידה. שעה ירחי לידה, לא אמרה בת שבע לשלמה המלך, איך כתוב שמה? למואל בן יעקה, מסע אשר יסרתו אמו, מה ברי ומה בר בטני ומה בר נדרי. אמרה לו, אביך היו לו כמה נשים, כל אחת ואחת מנשותיו היו נודרות לבית המקדש, עוד לא היה בית מקדש, אבל היה משכן. היו נודרות שמן, היו נודרות קורבנות, אחת הייתה אומרת, יהיה לי בן מלך, אחת אומרת, יהיה לי בן שר ביטחון, היא אומרת, מספיק שר התחבורה, והיא אומרת, אני רוצה רמטכ"ל, והיא רוצה טייס קרבי, וכל אחת הייתה מבקשת איזה משהו. אני לא ביקשתי כלום, רק בן צדיק וחסיד וראוי למלוכה. וזה מה שיצאת? עכשיו מה יגידו? יגידו כולם, לא, אבא שלו היה צדיק, היה קם בחצות לילה. אתה קמת 3 שעות ביום? היה עלות השחר, 5:00, הוא קם 8:00. מה זה? הלקטה אותו לעיני כולם. אמרה לו, יגידו, אמא שלו אשמה. ומה בר נדרי? ואז קיבל בהכנעה, עמד ואמר, אשת חיל מימצא, ורחוק מפנינים מכרה. אומר, זה תראה מה אמא חושבת משך 9 חודשים, מה מתפללת, כך יוצא. כמו רבי יהושע בן חנניה, הייתה באה לבית המדרש לשמוע דברי תורה. היום אומרים לה, את בהיריון, תנוחי, הקאות, ואני יודע מה, וצריכה לנוח. אומרת, לא, יש לי תינוק בבטן שישמע תורה בבטן אמו. יש לו מלאך מלמד אותו, אבל אני רוצה גם שישמע את הרב. אז זה ככה מעלה של מי ששומרת משך 9 חודשים. ת, יש שם יוטף קדוש. אחר כך ח יוטף, זה 8 ימי מילה. כל הלילות, היו כך כותב הגאון יעבץ.
היה אשכנז, הוא היה באשכנז. אומר, ושמעתי שבארץ ישראל הספרדים נוהגים, הוא היה אוהב הרבה את הספרדים, כותב עליהם הרבה שבחים. הוא אומר, מנהגם שנולד להם בן, כל השמונה לילות יושבים ועוסקים בתורה לפחות שעתיים, ובלילה השמינית, כל הלילה, עד הבוקר. ואז יוצא להם בן צדיק וחסיד, זה חטא, וכאן אדם ילמד, אלא עושים היום, נורא והיום, זה כואב מאוד. בא ילד, נולד ילד, עושים לו לברית יצחק, ובאים כמה אברכים, איזה דף אתה קורא? אתה תקרא עד דף ד', אתה תקרא עד דף זן, ההוא אתה תקרא, אני אומר לו, לא, לא, אין, לך מפה, אל תבוא. מה, אבל אתם צריכים, לא רוצה מניין, לא רוצה כלום. אני רוצה לקרוא סדר של לך לך, זוהר על הסדר. כמה זה לוקח? שעה ועשר דקות, לא יותר. הכי לאט, שעה ועשר דקות. כמה זה? 70 דקות, נו. אז מה? אחר כך מביאים עוף, מביאים זה, אמרת לו, תיקח את העוף, תחתוך אותו גם ל-12 חתיכות. כל אחד אוכל חתיכה קטנה. אחד אוכל את העור, אחד אוכל את העצם, אחד אוכל את הפנימי של העצם. מה זה? מה עושים בלילה הזאת? לומדים תורה. אותו הדבר הוא עושה חנוכת הבית. מה עושה? לחנכו בדברי תורה. הוא מביא את הדודים ואת הדודות, אוכלים פיסטוק, ומרשמלו, צולים אותו. לא ידעתי מה יש במרשמלו הזה. צולים אותו על האש. לא שמענו. יש צלי אש ומצות, זה לוקחים בשר, ואכלו את הבשר בלילה הזה. ושם עולם הפוך ראיתי, וכן אז זה הדרך. אומר, זה יוצא בן צדיק וקדוש. עכשיו אחר כתוב, ויעש אלוהים את הרקיע וכו', ויעש אלוהים, כתוב, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה ואת הכוכבים. שאלו המפרשים, רגע, יש ויעש על השמש, ויש ויעש על הירח. למה לא כתוב ויעש אצל הכוכבים? לא כתוב אצל כוכבים שעשה אותם. היה עליו השלום רבי משה נג'רה, הוא משפחה של רבי ישראל נג'רה, בן משפחתו. כותב שהלבנה הרי כתרגה ואמרה, אי אפשר לשני מלאכים שישתמשו בכתר אחד. מה פירוש? היא ראתה, היא והשמש נבראו אותו גודל. אבל הבדל אחד היה ביניהם. השמש מקבלת ישירות מהשם יתברך, והלבנה מקבלת דרך השמש. כי השמש זה כמו זכר, והלבנה נקבה. והיא רצתה להיות מאלה, איך קוראים להם? היום אלה הנשים שמורדות וזה, שוביניזם. אז הם רוצים להיות פמיניסטית, רצתה. חוץ מכבודה, לא חלילה הלבנה, אני לא רוצה להוציא לעז עליה. אבל היא אמרה, למה אנחנו צריכים שוויון זכויות? השמש מקבלת ממך, גם אני רוצה לקבל ממך. אמר לה, אי אפשר, זה צריך רק אחד. אז אני אקבל ואני אתן לו. כמו שהיום עושות אלה שהאירופיות מתחתנות, אמרתי להם, הכתובות שלכם פסולות לגמרי. הוא כותב, וענה בממרה וסייעתא דשמיא, אפלח ואוקיר ואזון ואפרנס ואכלכל ואסובר, ואכסה יתכי, כי הלכת גוברין יהודאין דפלחין ומוקרין וזנין דתנשאון בקושתה. והוא מתנה איתה שהיא תעבוד, הוא יושב בכולל. מה הוא יעשה בכולל? אני לא יודע. תסתכל על החלונות, תסתכל על הנברשות, לא יודע. מה הוא עושה? זה השם יודע. ואז זה הכתובה פסולה, וחותמים העדים. זה הכל לא, זה שקר. על מה אתם יושבים, שבעה נקיים? תראה כאן הוא מלא את הכתובה 3/4 שעה. יושב, עושה עוד עוד ועוד עוד. בסוף הכתובה פסולה, זה לא כתובה. אנחנו לא היה בחיים שלנו דבר כזה. שהאישה תפרנס, האיש מפרנס. אז הוא מקבל מפה, מלמד פה, מלמד שם, והשם עוזר. יש ברכה בכסף. אני היה לי חבר טוב שהיה חברותו שלי בישיבה, שהתחתנו, תפשין למד. ואמר לי, תשמע, גיסי, קבלן של צבע, צבעים. אומר לי, אני לא יודע איך אתה חי. אומר, אני מרוויח, היה מרוויח פי 5 ממנו.
בישיבה היינו מקבלים 250 לירות כל חודש. והיה מספיק בזיאדה, גם היינו חוסכים כל חודש 100 לירות, של לקנות אחר כך פעם תנור אפייה, פעם ארון ילדים, פעם זה, כל פעם היינו קונים. היה עוד כסף, ברוך השם. והוא אומר לו, אני לא גומר את החודש. אין ברכה בכסף של מי שעובד רק, צריך ללמוד תורה. כסף שלומד תורה, אגורה אחת שווה מיליון שקל של מי שלא לומד תורה. זה דבר ידוע. זה בדוק ומנושא. אז אומר, אם כן, פעם שאלו את האדמו"ר מסאטמר הראשון, רבי יואל, אומרים שאין ניסים היום. אמר, אין ניסים? יש ניסים. איך בירושלים יש אבא מביא 12 ילדים, מחתן את כולם, ואין אחד בלי דירה? מאיפה? תגיד לי, מאיפה הכסף? השם שולח. לכל ילד יש צינור שלו. הגמרא אומרת, למה שמו זכר? זה קר. כשהוא נולד, הוא פותח את היד, אומר לאבא שלו, אתה לא מפרנס אותי. אני ירדתי עם צינור מיוחד מלמעלה, ויש לי כיכרו עמו. מה זה קר? אומרת הגמרא, כיכרו עמו. ככה זה. יש ברכה. ילדים זה ברכה. לא ידוע הדבר. אז אם כן, מכאן תדע כמה זה חשוב. אז אומר, לכן אמר, אז מה עם הלבנה? היא רצתה להיות, היא אומר רבי משה נג'רה, מהפחד שלה, שהשם יתברך, אמר לה, לכי ומעטי את עצמך, התנפסו ממנה רסיסים, וממהם נעשו הכוכבים. לכן אמר, ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, שם כתוב ויעש, את המאור הגדול למשלת היום, את המאור הגדול למשלת הלילה, והוסיף את הכוכבים, כאילו בסוגריים. מה העניין? זה נהיה אוטומט. זה התנפץ מה... אחר כך אמר נעשה אדם. נעשה אדם, גמרא בעירובין אומרת דף קוף, שאם לא היה הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה, היינו לומדים הרבה הלכות מבעלי החיים. מה בעלי החיים? גזל, הם לומדים מנמלה. נמלה זה ידוע, כל נמלה יש לה איזה קן מיוחד שהיא שייכת אליו. לפעמים אתה רואה נמלים מסתובבים, הם לא מאותה גזרה. זה מפלגת דגל התורה, זה מאגודה, זה שס, אבל אני לא יודע מאיפה, כל אחד מאיזה... והם אוספים, כל אחת אוספת למקום שלה. עכשיו, מה טוב אצלם? אם היא מריחה, היא רואה איזה גרגר חיטה, או איזה בורגול, או איזה אפילו שקדי מרק. אני ראיתי בבית יום אחד, שלוש נמלים מרימים שקדי מרק. מה, כן, מוליכים, נוסע, אני רואה שקד מרק הולך, בואי, מה, נס, בסוכה זה היה. בסוף נמלה מרימה אותו, שלוש נמלים. נתתי להם שיקחו לבריאות, אמרתי להם, ברכתי אותם גם, אתם רק אל תשכחו לברך על זה. הקיצור, הם אוספות. אמר שלמה, לכן נמלה עצל. זה עולם מופלא שם. אז אומר הנמלה, אם היא מריחה זה שקדי מרק של ההוא, לא תיגע בו. תעבור ותמשיך. גזל, היינו לומדים מנמלה. ואחר כך, עריות מיונה. היונה נולדים בדרך כלל, היא מטילה שתי ביצים, אחד יוצא זכר, אחד יוצא נקבה, והם חיים כל כל החיים עד סוף ימיהם. אף פעם יונה, הגמרא אומרת, לא מחליפה את בן זוגה, ולא היון מחליף את בת זוגו. אז היינו לומדים מהם איסור עריות. וצניעות מחתול. חתול, לפני שהוא מתפנה, חופר, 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 חופר באדמה, ומכסה. הוא לא משאיר את זה ככה, מכסה והולך. אמנם אמרו את זה בדרך בדיחותה, שאדם שיש לא אוהב שיהנו מכסיו, דומה לחתול. שמע החתול פעם שעושים איזה סגולה ממה שהוא עושה, אז הוא מחליט לקבור את זה באדמה, אבל לא ככה, הגמרא לא אומרת כך. אז מה היה? תראה, מורבי עליו השלום, ראיתי בסידור שלו של ראש השנה, כתב שם בצד, ביאור, כתב, שם כתוב, אתה נגלית בענן כבודך, כך אמרנו בראש השנה. על עם קודשך לדבר עמהם, מן השמיים ישמעתם קוליך, ובריות בראשית חרדו ממכה.
אז מה, למה הבריאות פחדו? אנחנו כן, אבל הבריאות, העופות, הנמלים, אלא, הם אמרו, למה ברא אותם השם? שאנחנו נלמד מהם את הגזל ואת העריות. עכשיו, ברגע שהוא ייתן לנו תורה, אז אולי הוא יבטל אותם מהעולם. אז הם חרדו, כי כל הבריאה שלהם הייתה ללמד אותנו דרך ארץ. עכשיו אמר, נעשה אדם שבא לברוא את האדם, תיעץ עם המלאכים. שאל את המלאך הממונה על הנמלים, מה פירוש שאל? צריך לשאול אותם. אמר לכל אחד, תן לי חלק משלך. הבנה. המלאך הממונה על ההרים, על הגבעות, על הימים, על הנהרות, על הנמלים, על הטיגריס, על ההוא, איך קוראים לו? איגואנה. וכל מיני חיות, כל מיני זה. כל אחד, אנחנו נלמד מהם איזה דבר. אמר שלמה המלך, אדוני אלוהים מלפנו מבהמות הארץ, גם מעוף השמיים תחכמנו. מכל דבר אפשר ללמוד חוכמה. אז עכשיו נעשה אדם, השתתפו כולם. אבל דבר מעניין יש, ראיתי במפרשים, שברא את האישה לא התייעץ עם אף אחד, ולא עם האדם, אפילו לא הודיע לו. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם וישן, ויקח אחת מצלעותיו ויסגור בשר תחתנה. באישה הוא לא התייעץ, אלא הוא ברא אותה הכל בשקט, שיהיה הכל בלי. לכן, אומר, ומי כתב את זה? רבנו בחיי, אומר, תדקדק. אומר, זה הטעם שאישה בבוקר מברכת, ברוך שעשני כרצונו. למה אנחנו לא נברך שעשני כרצונו? מה אותי? לא ברך שעשני כרצונו? אומר, לא, הכוונה, אני ברא אותי, לא עשני גוי, לא עשני עבד, לא עשני אישה. אבל היא, הוא לא התייעץ עם אף אחד, עשני כרצונו, רצונו נטו, 100% הקדוש ברוך הוא החליט לברוא את האישה. לא התייעץ לא עם מלאך ולא עם אף אחד, אז זה לשבח. שהברכה הזאת זה ברכה לשבח. זה פירוש שרבנו בחי, זכותו תגן עלינו. אז אומר, נעשה אדם, אחר כך אמר, בצלמנו כדמותנו. מה כפל לשון? בצלמנו. יש בזה סודות, בסדר, אבל אנחנו לא מבינים סוד. תסביר לנו פשט, מה זה צלם ומה זה דמות. לכאורה זה אותו דבר, זה תמונה של בן אדם. אומר לא. צלם זה המראה של האדם, איך הוא נראה. הוא צוחק, הוא שמח, הוא מאיר פנים, הוא מסביר פנים. הוא צוהל, אתה רואה על הפנים שלו אור. אתה רואה אותו ביום שבת. הגמרא אומרת, אין הדומה פנים של האיש בשבת לפנים של חול. שבת, יש לו נשמה יתרה, חוכמת אדם תאיר פניו. או אדם שלמד תורה, איך הוא שמח. אני זוכר יום אחד, נספר לכם, הייתי ילד, תראה מה זה נוטע באדם. ומורנו ורבנו רבי עזרא עתיה, שהעמיד את כל הדור ההוא. עליו השלום, מרן רבנו עובדיה למד אצלו. חכם בן ציון, רבי יהודה צדקה, הרב שלום לופס, כל אלה למדו אצלו. אנחנו זכינו קצת ללמוד מעט ממנו. יום אחד היה יושב בישיבה, והוא היה, העיניים שלו היו מאוד קשות, כי היה כל הזמן מתמיד. היה כך קורא, עם משקפיים עבות היה לו, והיה קורא כך. יום אחד היה לומד גמרא ולמד תוספות. ככה, אני בדיוק איך שאני עושה לכם. הגיע לתוספות, ופתאום ראיתי אותו צחק, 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 צחק. אז זהו לנו. אמרנו לאיזה חכם אחד, תעשה טובה, תברך לנו מה קרה שהרב צחק. אז הוא ניגש אליו, אמר לו, מורנו, המורה, מה, היו קוראים לו המורה, מה? אמר להם, אתם לא יודעים, איזה מרגלית מצאתי. היה לי קושייה בתוספות, על דברי התוספות עצמם. המשכתי ללמוד אותם, והוא מכיר את התוספות הזה, אבל כל לימוד יש חידוש. הגעתי לשורה הבאה, התוספות הוסיפו עוד איזה מילה, ובמילה הזאת תרצו את השאלה שאני שאלתי. אז שמחתי, שמחתי, שמחה, כמוצא שלל רם, כמו אחד שמצא מרגליות. אז זה צלמנו. זה צלם, זה מראה
שהוא מתפעל. אתה רואה אותו, הוא למד תורה עכשיו, איזה שמחה, איזה פנים יש לו. תראה כמה יש בנות ישראל, אשריהם ישראל, אומרות, שבעלי חוזר מבית מדרש, משיעור תורה, איזה פנים יש עליו, איזה יופי, ביום שהוא לא לומד, השם ישמור ויציל. זה תורה. אדם לומד תורה, פניו שוחקות. אז זה צלמנו. אבל כדמותנו מה זה? זה הציור הפנים. אוזן גודל כזה, ואף כזה, ומצח כזה, ושיער כזה, והוא כך, והוא כך. זה צלם, זה, סליחה, זה נקרא דמות. ומה העניין? בשביל התורה צריכה להגיד דמות, צורה. אלא הצורה של האדם, אל תזלזל באיברים. תראה, אתה קורא קריאת שמה, כמה תיבות יש בה, רמח תיבות כנגד רמח איברים. איך כותב רבנו ירוחם עליו השלום? כותב שהאמת, הרי בזמן התלמוד, קריאת שמה שעל המיטה, היום אומרים שמה ישראל, עד ובשעריך. זהו. הזוהר, תפתח זוהר פרשת בלק, מחי אסמו, שמה לא ישכב עד אוכל טרף, כותב הזוהר, היום אומרים שמה ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני, אחד. שואל רבנו ארי, מה זה? אנחנו קוראים את כל הקריאת שמה. אומר לו, בזמן הזוהר היה מספיק לקרוא פסוק אחד, והוא מטפל בכל החיצונים והמזיקים. אין רדואן, אין הוא המנעי, ואין רוחני, ואין אף אחד. כלום. חלס, הלכו מהעולם. ולדימיר כל שכן וכל שכן. הוא והאס 300 שלו פוסס עליו, עד ראשו ועד בניו. ועל משפחתו, ועל ביתו, ועל כל זה. ועל הצבא שלו כולם. בקיצור, אז אומר, אז זה היה הדמות של האדם. ועוד, אומר האדם, בעשרת, סליחה, בתוך קריאת שמה, יש לנו עשרת הדיברות, שאתה מחפר עליהם, כמו שלמדנו לגבי יום כיפור. שמה לא תרצח, ואהבתם, חוץ מכם. לא תנאף ולא תטורו. וכן, שזכור את יום השבת, למען תזכרו. כל, אם אדם חטא בעשרת הדיברות, בקריאת שמה הוא מחפר. אז זה נקרא דמות, זה הגוף, הוא מחפר, אז זה איברים של הגוף. ובמדרש תנחומה, אתה יודע, חיפשתי את זה היום, אני זוכר שלמדתי אותו בצעירותי. ולא ידעתי מה, אני גם היום צעיר, אבל אז הייתי עוד יותר צעיר. אז חיפשתי את זה, אני זוכר את זה בספר חסידים, זוכר. אמרתי לו, זה כתוב במדרש. ברוך השם, העיר השם את עיניי, מדרש תנחומה פרשת כי תצא. מדרש תנחומה פרשת כי תצא, אומר שם, אם אני לא טועה סימן יוד, אומר שכל עבר, כל בוקר שאדם קם, אז הוא בודק אם האיברים שלו בסדר, עובדים. הידיים, העיניים, פותח את העיניים, פוקח עברים, מתיר אסורים, נכון? כל עבר משביע אותו ואומר לו, עשה בי היום הזה מצווה ואל תעשה בי עבירה. לכל בוקר. איך שאתה קם, עומד על הרגליים, האיברים משביעים אותו. כמו בשעת הלידה. בשעת הלידה לא אומר לו המלאך, היה צדיק ואל תהיה רשע. ואפילו כל העולם אומרים לך, צדיק, אתה תהיה בעיניך חס ושלום רשע. ככה צריך להיות האדם. אומר, זה דמותנו, שהדמות תהיה צורה. איי, כמה צריך להיזהר בזה. אומר, עשה במצווה. וגם, הוא אומר לו, ועל ידי זה, כך הוא ממשיך, תאריך ימים. זאת אומרת, אתה קמת הבוקר, תקום עוד הרבה בקרים אחר כך. שמעת שמי, חמודי? שמי. אתה לא יודע כמה אוהבים אותך. כל העולם. כן. מסור לך דרישת שלום. השם ישמור אותך. איתנו יחד, כולנו, נקבל פני משיח. שבת בראשית. כן. אל תאכל קוגל, זה לא בריא. מביאים קוגל בית הכנסת וזה, לא כדאי. וגם לא קובנה. זה מלא מרגרינה, לא עליכם כל עוברי דרך. כן. אנחנו נאכל פירות ירקות מהטבע, כן, אורגני. אז אומר, ככה זה מעלה. ועוד, כותב הרב חידה, דם מי שמזכה הרבים, למה אמרתי שמי שיחיה?
נזרקי הרבים לא יחלט, תראה, לא יהיה לו לא שפעת, לא נזלת, לא איזה חצבת. עכשיו יש בהדה בחוץ לארץ עם חצבת. אז מה, למה זה מדביק בר מינן? אז זה אומר, זה אין, למה? אומר הקדוש ברוך הוא, צריך איזה אדם נגיד, הוא ממונה להדליק את החשמל בבית הכנסת. הוא ממונה להפעיל את המיקרופונים. הוא ממונה לנקות את השולחנות. הוא ממונה להביא סידורים. אם הוא צריך לחילות, אומר הקדוש ברוך הוא, לא, תשלחו את המחלה לאבו מאזן. תשלחו אותה להניה. לא עליו. למה? מי יפתח את בית הכנסת? מי יפעיל את, את כל המערכת? אז מי שיש לו איזה תפקיד ציבורי, יתמיד בו. לכן לפי ההלכה, למשל מישהו חזן או תוקע וכדומה, הוא לא מעבירים אותו. אלא אם כן, נחלש כוחו, הוא לא יכול, הוא בעצמו רוצה לצאת לפנסיה, זה דבר אחר. אבל אדם יחזיק במצווה שהוא עושה, כי בזה שומרים עליו מכל מיני מחלות ומכל מיני סכנות. שמה היה עם האדם הראשון? ברא אותו ביום השישי. יום השישי. לכן יום שישי יש לו מעלה גדולה מאוד. כמה במפרשים כתוב על יום השישי. מה אנחנו יכולים? בפרט שישי של בראשית, זה בריאת העולם. אומר שעה ראשונה, מה זה שעה ראשונה? על הבוקר, בחמש בבוקר, צבר את אפרו. מאיפה הביא את האפר של אדם הראשון? מבית המקדש. משם לקח את האפר שלו. אחרי זה, שעה שנייה, שעה אחר כך, עשה אותו גולם, צורה, ציור. היה ציור. ובאיזה גודל? גודל כל העולם. שעה שלישית, עשה לו איברים. עיניים ואוזניים וידיים ואצבעות, בטן, חזה. רגליים, כתפיים, כל מה שצריך, הכל בריא ביום. מי הקדוש ברוך הוא בעצמו? שעה רביעית, הטיל בו נשמה, אבל עדיין הוא שוכב באדמה. איך כתוב? גולמי, ראו עיניך, ועל ספריך כולם יכתבו. אומרת הגמרא, בשעה שהאדם הראשון היה שוכב באדמה, היה לו ספר של כולנו, וכל אחד, מה יהיה איתו, כמה יחיה, כמה יהיה בריא, כמה ילדים יביא, איזה עבודה יעבוד, איזה מקצוע יהיה לו. הכל כתוב, חוץ מצדיק ורשע לו. הכל. ועל ספריך כולם יכתבו. ואכן אמר, זה ספר תולדות אדם. ואז התחיל כל הסדר שם. אתה יודע, אתה קורא את, את הפרשה של השבוע, עד 10 דורות. אתה יודע כמה ילדים היה? פתחתי היום במדרש, 800 אלף צאצאים הלכו אחרי האדם הראשון בלוויה שלו. זה רק הפרשה שלנו. 800 אלף. תבין כמה תולדות הוא הביא. וזה אחרי שנהרג הבל. אם היה גם הבל בחיים, מה היה? מיליארדים. אז אומר, עשה לו נשמה. אחר כך, איפה היינו? באיזו שעה? חמש עכשיו, הגענו לחמש. העמיד אותו על רגליו, אמר לו, עמוד. שעה שישית, קרא שמות לכל בעלי החיים. מה פירוש קרא שמות? עכשיו למשל, ברא השם את השמש ואת הירח, אתה רוצה שהם עבדו? לא. ברא אותם, נשארו גלמים. ברא רקיע, נשאר גולם. ברא תשעים, נשארו גלמים. בא אדם הראשון, קרא לכולם שמות. איך הספיק ביום שישי? לא יודע איך. פרחים לבד, יש 8,000 פרחים, סוגי פרחים לבד. כל פרח יש לו שם. קרא לו, אתה קוראים לך נרקיס, אתה קוראים לך, לא לבנות נרקיס וכו'. אתה קוראים לך כך, אתה קוראים לך יסמין, אתה קוראים לך... לכולם קרא שמות. בעלי החיים. והם לא פעלו עד שלא קרא להם שם. שם זה נשמה, חיות של האדם. לכולם. וגם לנו שעתידים להיוולד. אתה, מה קוראים לך? אהרון, ההוא יצחק, אני בן ציון, ההוא אני יודע מה. אדם הראשון קרא את השם הזה. אני לא יודע רק אם פיצי ומיצי הוא גם קרא, לא נראה לי. אבל זה אני לא יודע מאיפה המציאו. אז בקיצור קרא שמות. אחר כך איפה היינו בשעה? איפה? שבע? שביעית. הביא לו את חווה,
לא, רגע, מה אתם, בלבלים אותי? ראשונה, צוואר האפרו. שנייה, עשה אותו גולם. שלישית, איברים. רביעית, הטיל בו נשמה. חמישית, עמד על רגליו. שישית, שמות. שעה שביעית, חתונה. ברא לו את חווה, ונכנס לחופה. ומי היה שם? אז יש פלא פלאים מה כתוב בזוהר. שהוא הביא, הקדוש ברוך הוא, הוא היה הקדוש ברוך הוא המקדש בעצמו, ברך, לכן אנחנו אומרים, שמח תשמח, רעים אהובים, שמחך יצריך בגן עדן מקדם. והקדוש ברוך הוא הביא שני מלאכים, מלאך מיכאל וגבריאל, הם היו שני העדים. ולקח הקדוש ברוך הוא טבעת, ואמר לאדם הראשון, תיקח ותקדש בה, הוא נתן לו טבעת. מתנה, תקדש בה את... חווה. ואמר לו, הנה הוויה. הטבעת זה אותיות. והשני העדים זה שני ההין, וכביכול הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני רומז לאות וב. ועל ידי זה יהיה חופה. אגב, הרב בריסק שאל מי העדים, אומר, לא היה צריך עדים. אומר, למה היום אנחנו צריכים עדים? כי ברגע שהוא מקדש אותה, הוא אוסר אותה על כל העולם. אז אני צריך עדים. שהיא אסורה. אבל אז לא היה אף אחד בעולם. שום אישה לא הייתה, רק חווה. אז ודאי שהבעל שלה זה אדם הראשון, לא צריך עדים. אחר כך נולדו קין והבל. אז איפה היינו שעה שביעית? שעה שמינית נולדו קין והבל. שעה תשיעית הצטבה על עץ הדעת. זה לפי הגמרא בסנהדרין. תדעו, יש עוד שיטות. יש שיטה אחרת, תמצאו אותה בבראשית רבה. ועוד שיטה שלישית בפרקי דרבי אליעזר. אני הולך כאן לפי הגמרא בסנהדרין. אז אמרנו, שביעית התחתן, שמינית נהיה אבא, ותשיעית הצטבה. בשעה העשירית, זאת אומרת שעתיים לפני השקיעה, אכל מעץ הדעת. ואז בשעה 11 נידון, בשעתיים לפני השקיעה, בא בדין לפני הקדוש ברוך הוא, שעה 12, האחרונה, יצא בדימוס, פטר אותו ונטרד מגן עדן, אבל נשאר עד מוצאי שבת. מוצאי שבת נהיה חושך, ואז נבראה האש, הצית שלה. מה, מה? הכל היה, מלאכים רקדו לו, מה קרה לך? איזה שמחה הייתה שלא היה כמוה בעולם. חכה, אחרי תחיית המתים, שמאי. בתחיית המתים, כך כתוב במדרש, כל המתים יקומו, צריכו להתחתן מחדש. למה? כי כשהמוות יפריד ביניהם. כך היא אומרת, כי המוות יפריד ביני ובינך. אז הפטירה צריכים להתחתן מחדש. יקומו אבא ואמא, יהיה חתן וכלה. מה יהיה? תזמורת, יהיה בגן עדן. הקדוש ברוך הוא יביא את המלאכים, יש לו... להקה משלו, לא אלה הרעשנים עושים אורות, בום, גם את העיניים הורסים לנו, גם את האוזניים. אין אוזניים, אין עיניים, השם יצילנו. אז זה אומר, זה הסדר. אז עשה לו, ואז, ועפרו מהמזבח, והנשמות מאיפה? מאבן השתייה. כולנו, נשמותינו מאבן השתייה. עכשיו, מה היום שישי? מה צריך לעשות? צריך לזכור, בפרט מחר, להוריד ציפורניים. כי בספר חסידים מובא מעשה בחסיד אחד שראה בחלום את חברו, חסיד גדול, זה לפני 900 שנה, ראה אותו פניו עם כתמים. אמר לו, למה? אמר לו, אני לא הייתי נזהר בערב שבת לגזוז את הציפורניים. לכן צריך בערב שבת. אבל אם צמחו, כתבו הפוסקים וגם בן שייבי, אחת לשבועיים, כי לא תמיד זה צומח. לוקח שבועיים עד שהן צומחות, תוריד. זה הציפורניים. בן שחי מה היה עושה? היה מביא שקדים בערב שבת, שקדים עם קליפה דקה החומה הזאת שנאכלת. מה היה עושה? משרה אותה במים רותחים, ואחרי איזה חצי שעה נקלף. מה העניין? יש ארבע, זהו, קליפות. ראיתי והנה רוח שערה, ענן גדול ורוח שערה ואש מתלקחת ונוגע לא סביב.
יש ארבע קליפות. והארץ הייתה תוהו, זה קליפה אחת. בואו, קליפה שנייה. חושך, קליפה שלישית. תהום, קליפה רביעית. זה כנגד ארבע גלויות. אז זה הכל הולך ארבע, ארבע, ארבע. את השלוש מסתלקים, אבל הנוגה זה דבוק בקדושה. מה זה? תראה, תינוק שנולד, כך כותב רבנו ארי. אז עושים לו ברית, חותכים את העורלה, זה קליפה אחת. אחר כך הוא פורע, זה קליפה שנייה. מוצא סדם, קליפה שלישית. מה עם נוגה הרביעית? זה נשאר באדם, ואלה ואלה, זה יצר הרע, בא להחטיא אותו. ועד שהוא נפטר, אז מסתלק את הקליפה הזאת. עכשיו בשקט, זה נשאר, אומר רבי יוסף חיים, סגולה לתקן היסוד, ביום שישי תיקח שקדים, אפילו שלושה ארבעה, לא צריך הרבה. שים אותם במים רותחים, בקוס, ואחרי חצי שעה, קח אותם, הם יתקלפו, תקלף אותם, ואת השקדים האלה תשמור, בליל שבת תיקח, תברך עליהם בורא פרי העץ, ותאכל. אז זה תיקנת את קליפת נוגה. גם בשבת, אנחנו רוצים בשבת, יש לה כוח לסלק קליפת נוגה. אז זה ככה מעלתו גדולה. גם יש עניין גדול, תדעו בשבת, לקחת אזוב, זעתר. שמשה היה משה פעם, אז הוא היה מביא פה זעתר. פעם הוא הביא מזויף, אבל פעם הוא הביא אמיתי. זה העלה אחד של זעתר, שים אותו על השולחן, אזוב. אזוב, למה? זוהר. תראה, הזוהר בסופו חסר, פרשת האזינו יש, באמצע האזינו פסוק, יסוב אבן הוא יבון עינינו, יצרהו כאישון עינו, פתאום נפסק הזוהר. חסר לנו, מה נעשה? זה היה במערה, בגליל, ונאכל, נאבד. אז שם הוא מפסיק, דף שין זן, זה הדף האחרון בחלק של דברים. אז אומר הזוהר שאין כמו האזוב, לכן, כשיצאו ממצרים, אמר להם לקחתם אגודת אזוב. פרה אדומה צריך איתה אגודת אזוב. מצורע חוץ מכם צריך לקחת אזוב. וכן על זה הדרך. אומר האזוב, זה הזעתר, יש כמה סוגים, אבל כולם זה אזוב. זה הזעתר, מגרש כל המזיקים והעין הרע והמסטינים והמחשפים, ומה שאתה לא רוצה, כל אלה, כולם הרבושים וכל ה... העזתים והחמאס, שמחי אסמום וסוריה ולובנן וסקאדים וכל וכו' וכו' וכו'. אין כמו אזוב, גם טוב שישים בכיסו מעט אזוב. אומר, אחרי זה תדע, מה זה יום השישי? כל יום מששת ימי בראשית, כך רמב"ן נחמני כותב, כנגד אלף אחד שהיה בעולם. יום ראשון, אלף ראשון, אור וחושך. היו אדם, שת, אנוש, זהו. אחר כך, אלף שני, היה רקיע, מים, היה מבול, היה נוח, בא אדם אברהם אבינו וכו'. אלף שלישי התחיל להיות עולם. זה יום השלישי, התחיל תשעים. מה היה ביום השלישי? אלף שלישי ניתנה תורה. ניתנה תורה, נכנסו לארץ ישראל, נבנה בית ראשון, אחרי זה נחרב, אחר כך עוד פעם, בית שני נבנה. זה כל זה היה באלף השלישי. אלף הרביעי בעוונות היה חורבן בית שני, זה יום הרביעי לקוע מאורות, חמישי כולו גלות, אבל אלף השישי נברא אדם הראשון, מי זה? אומר זה המשיח. אלף השישי הוא כנגד יום השישי, למה? תראה את המזמורים, גם אני לא, אין זמן כרגע לפרט את כל המזמורים של כל שיר של יום. יום הראשון לשם הארץ ומלואה, הוא היה לבדו בעולם, והוא עשה אור וחושך. וכן יום שני אומר שימי זמור גדול אדוני מולן מאוד בעיר אלוהינו קודשו. אבל ביום השישי מה אומרים? אדוני מלך, גאות לבש, לבש אדוני עוז התעזר. יום השישי, זה השם מלך, זהו מלך. אז ימלוך הקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים עלינו לשבח, והיה השם למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אומר הרב עוללות אפרים עליו השלום, תראה איש, בלשון רבים אומרים אנשים או אישים, יש כמו בפסוק, עליכם אישים אקרא. וכן גבר, גברים, יש בפסוק גברים. אישה, נשים, נכון?
יש לשון רבים. אבל אדם ידוע, יש לו ארבע שמות. או אדם, או גבר, או איש, או כמו שאמרנו, איך? אנוש. אנוש זה אנשים. אז אומר, אדם אין אדמים. שמעת? לא אומרים. אומרים בני אדם. למה? כי אדם היה יחיד בעולמו כנגד הקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו. זה להודיע ולהעיד שהשם יתברך יחיד בעולם, ואין אחר, אין עוד מלבדו. לכן גם אדם, אין אדמים. אין מילה כזאת, אדמים. זה הרב עולות אפרים, כך כתב. עכשיו חנוך, בואו נסיים בחנוך. ויתהלך חנוך את האלוהים, האמת כל הסוגיה הזאת סוגיה מאוד עמוקה. ואיננו כי לקח אותו אלוהים. מה היה עם חנוך? קודם כל חנוך הוא דור שביעי לאדם הראשון. בזמנו, זה שאמרתי לכם, היו 800,000 איש צאצאים מחנוך. סליחה, משת. הרי קין, כל הדור שלו נימוח במבול. אבל חנוך, שת, ממנו את קצת העולם. אז איך הסדר? אדם, שת, אנוש, כנן, מהללאל, ירד, שש, חנוך הוא השביעי. כיוון שהיה שביעי, היה הכי צדיק מכולם. היה קדוש מאוד. וכן אומר המדרש, אותו הדבר תראה, מדרש תנחומא מביא. אומר תראה, יש גה, צייה, נשייה, הארץ שלנו היא שבע קליפות כדור הארץ. עטיפות. העטיפה העליונה, תבל. וישת עליהם, תבל. היא הכי חשובה. אותו הדבר הרקעים. הרקעים למעלה. יש לך רקיע, יש לך הראשון וילון. אחר כך רקיע. וכן אז שחקים. כמו שהגמרא בחגיגה מביאה. האחרון גדול שבכולם, זה נקרא ערבות. סולו לרוכב בערבות. ביה שמו ואלזו לפניו. תמיד השביעי הוא הכי חשוב. אומר אותו הדבר בוא תראה בדורות שיצאו מהצדיקים. שבעה צדיקים. אברהם, יצחק, יעקב, לוי, קהת, עמרם, משה. משה שביעי. אותו הדבר דוד המלך. אתה תקרא באלה תולדות בועז. אתה תקרא שם שמי יהודה אחר כך היה, מה היה לו? הוא הביא את זרח ואת... נו, איך קראו לשני? פרץ! מה פרצת עליך פרץ? אז פרץ, תספור אותם, אחר כך עמינדב, נחשוב אלה תולדות פרץ, פרץ הוליד את חצרון, והחצרון הוליד את רם, ורם הוליד את עמינדב, ועמינדב הוליד נחשון, ונחשון הוליד בועז, ובועז הוליד את עובד, ועובד הוליד ישי, וישי הוליד דוד, דוד השביעי. תמיד מספר שבע הוא הכי חשוב. גם חנוך פה היה הכי חשוב. מה עשה חנוך? חנוך יחסית נפטר צעיר. הם היו כולם חיים 900, קרוב לאלף. הכי הרבה זה חי מתושלח. זה הכי הרבה. יש לך אחר כך למח 777, מפה על שמו עשו אחר כך, אבל הוא הכי צעיר, זה היה חנוך, 365, תראה בתורה, כך כתוב, שככה היה ימיו, מה העניין, מה היה איתו? יש שם מדרש, מדרש ארוך מאוד, פלא פלאים מה שכתוב בו, הוא היה מרבה בדרכי השם, וראה שבני האדם שבדורו, רבים מהם נטו מדרך עבודת השם. אז עזב אותם. והלך, התחבא לו באיזה חדר, לפני מהחדר, מערה, לפני ממערה, והיה יושב ולומד תורה, וכמו שהגמרא אומרת, חנוך תופר מנעלים היה, היה מתפרנס מסנדלרות. ועל כל תפירה ותפירה, היה אומר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. היה עושה ייחודים, בתפירות של הנעליים.
עבד את השם, ונגלה אליו הקדוש ברוך הוא, והוא היה מדבר איתו. עד שיום אחד בא אליו מלאך, אמר לו, חנוך, עד מתי אתה מתחבא לך חדר לפני מחדר? כל העולם כולו לא יודעים את השם. יש הרבה אנשים שהם ריקים ופוחזים, רועי צאן ובקר, עובדי אדמה, לך תלמד אותם תורה. אמר, בסדר. יצא, התחיל ללמד אותם תורה. התחילו לנהור אחריו. עד שבאו 1,030 מלאכים, היו כבר מלאכים אז, ויצאו תחתיו, אמרו, אנחנו נעשה אותך מלך עלינו. עשו אותו מלך על כולם. ומלאך 243 שנה, והיה מלמד את כולם תורה, והם האריכו ימים. למה היו מאריכים ימים? זה גם שאלה. רבנו בחיי כותב, הרי אז עוד לא היה קיץ וחורף. מתי היה? שבוע הבא. אנחנו נקרא עוד ימי, עוד כל ימי הארץ, זרע וקציר וקור וחום, ויום ולילה לא ישבוטו. עכשיו הוא אומר, ידוע, רבנו בחיי אומר, ידוע במדע, שיש שינויי מזג אוויר, זה מקצר הרבה דברים. למשל, הבניין מתפורר, הצבע דוהה, הבגדים בלויים, זה בגלל שינויי מזג אוויר, זיעה וחום וקור. אבל אם אתה עושה טמפרטורה קבועה, שום דבר לא קורה. גם אנחנו, הסיבה שהגוף של האדם משתנה, מקבל חום, נזלת, צטננויות, אלרגיות, זה הכל בעונת המעבר. עכשיו למשל זה עונת מעבר, צריך זהירות מכל מיני דברים. אז כל עונת מעבר, כיוון שמתחיל להיות שינויים, אז זה מקצר את החיים של האדם. הם אז לא היה להם שינויים. כל הזמן טמפרטורה 20 מעלות בצל, בשמש, באיפה שאתה רוצה, אותו דבר. אז האריכו ימים, היו חיים עד 1,000 שנים. עד שבא הקדוש ברוך הוא ואמר, הם עושים חטאים וזה, לא ידון עוד רוחי באדם. והיו ימיו 120 שנה, זה המקסימום יהיה. אז, והוא היה, אבל בזמנם, היו מאריכים ימים. והוא מלך עליהם 243 שנים. והנה הגיעה לו ידיעה מלמעלה שהוא צריך לעלות. מה העניין? למה הוא צריך לעלות? רבנו הארי גילה שהוא ואליהו הנביא, לפני שהיו בני אדם, שניהם היו מלאכים. זאת אומרת, חנוך, עיקרו היה מלאך. הוא ירד ממלאך, ירד להיות אדם, גם אליהו. ועד היום שניהם חיים, הם נמצאים מלאכים, הם לא מתו. אין להם קבר. ומה יש להם? הפך גופו לפידי אש, כך אומרת הגמרא. אז הוא יום אחד אמר להם, תשמעו, הוא צריך ללכת. אמרו לו, לא נעזוב אותך, אתה מלך שלנו, אתה אבא שלנו. הלכו אחריו יום ראשון, התראה בהם, יום שני. ביום השלישי, חלק גדול מהם עזבו אותו והלכו. אבל נשארו איתו עוד אלפים ברבבות, היו הולכים אחריו. שבוע ימים הזהיר אותם, עד שהגיע יום השביעי, אמר להם, תיזהרו, אל תבואו אחריי עוד. לא שמעו לו, חלק עזבו, חלק נשארו איתו. אמרו, לא רוצים, רוצים להיות איתך, לא יכולים להיפרד ממך, אוהבים אותך. נשארו איתו, ואז בא רכב אש, סוסי אש, ושרף את כל המקום הזה. ואחרי זה, בא מתושלח בנו, היה צדיק, תמיד חכם היה, והוא מתושלח, הוא האריך ימים הכי הרבה, מכולם. והקדוש ברוך הוא חיכה לו, עד שהוא נפטר, ועבר 7 ימים, ואז הביא את המבול, לא עלינו. ואז, הלך, שלח מתושלח, אמר, תלכו אחריהם אלה, אולי נמצא אותם, נקבור אותם. ראו הרי שלג וסלעים גדולים של שלג, אבל ריבונו של עולם היה אש. איך נהיה שלג? ככה. היה סלעים גדולים. חפרו, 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 מצאו אותם שם. וידעו בדיוק את מספר האנשים שנעלמו, מצאו אותם וקברו אותם, והתהלך חנוך ואיננו כי לקח אותו אלוהים. מה הוא עכשיו עושה? הוא המלאך ממתת. הוא שולט כל ששת ימי החול, מם, תת, תת, רש, וב, נון. כל יום יש לו אות אחת, היום, יום שישי, נון. בשבת הוא לא עובד, רצה ואחליצנו. לכן בליל שבת מה אנחנו אומרים בערבית? מזמור לדוד, אדוני רועי לא יחסר. עכשיו בחול כל הפרנסה דרכו.
כל החיים והבריאות דרכו. אתה, כל מה שאתה עובד, כל מה שאתה עושה זה דרכו. גם התפילות, הוא מעלה אותן. אמנם בזוהר מובא שזה רק בחוץ לארץ. בארץ ישראל, התפילות עולות על ידי השכינה בעצמה. בחוץ לארץ, על ידי השרים. השר של אותה מדינה. עכשיו, שבמצרים, השר של מצרים מעלה למטה, והוא מעלה את זה למעלה. וכן, השר של טורקיה מעלה למטה, ומטה מעלה למעלה. אבל בשבת, הכל רק השכינה. לכן אומרים, רצה ואחליצנו. מה זה אחליצנו? כמו אדם חולה זמן עלה, פושט את המעיל. אני פושט בערב שבת את הבגדים של חול, ולובש בגדי שבת. אז זה רצה ואחליצנו. לכן, זה איתו חנוך. מה היה? כך הביא את נוח. ונוח מצחן, הוא אמר להם, תדעו, מתי תדעו שנתקן חטא אדם הראשון? הם עד אז, האצבעות שלהם היו מחוברות, כמו ראית פעם כפפה, רק עם בוין, כל ארבע האצבעות נכנסות בכף אחת. ככה היה הידיים, האצבעות. אז היה קשה לכתוב, להחזיק כלשון, להחזיק מעדר, היו עושים אימונים, אבל בנוח הראשון בעולם נולד אצבעות חלוקות. גם נוח נולד מהול, כך הביא רבי אברהם אזולאי בשם המדרש. לכן אמרו, ונוח, מה צחן בעיני אדוני? הוא נולד ואמרו, זה ינחמנו ממעשינו, מעיצבון ידינו, מן האדמה אשר הררה השם. האדמה הייתה מקוללת, אז אי אפשר אפילו לעבוד, לעדור, לזרוע, לחרוש, לנטוע. הבא נוח, הוא התחיל להיות עם אצבעות חלוקות, וכל הזרע שלו אחריו אצבעות חלוקות, ומאז נתקן העולם, השם מזכה אותנו לראות בבניין בית המקדש ובתיקום בביאת משיח, ויהיה לנו סימנת טבעה השבת הזאת וכל שבתות השנה וכל השנים שיבואו עלינו לטובה ולברכה. תאריכו ימים טובים בטוב ובנעימים, ועוד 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 אריכות ימים ושנים, ושבת שלום וידידיה, אוסף צדקה לתלמידי החכמים עניים. ברוכים תהיו. רבי חנניה. בן עקשי אומר. אני אגיד? טוב, אני אגיד.